סיבום בשמן, שמורת הבונים, מפרצי תור, תראו את כמות הזפת שיש פה, כמויות אדירות. צב ים חום, שנפלט לחוף, כולו מלא בזפת. עכשיו רואים גוש אחור, זה האישו. לא הבנתי? כן. כן, כן. אפשר לעשות אותה גם שם? תראי, תמשיכי לעבוד. אני צריך ללך לפי הנייר. בון בשמן, זה... שאלה שמן, עוד פעם, זה יותר תנסה להגיד גם לך העליון שלו, גם מתחת הלשון, וזה כל האזורים ה... נקריא קצת. אני יכול להתקלב קצת? כאילו לעשות צומים, כאילו אני מתקרב ככה? תנסה. איך כיף לך, אה? לעבוד נגד קבלנים רמאים. לעשות פאוס הזה? נראה לי מספיק מה שעשיתי. תודה. יאללה. תוריד יותר נמוך, לא, תשאיר את הפחה, שיהיה סיפה נמוך פה בגובה של זה טוב, זה טוב לנו, שיוצא. כן. זה לא סתום, זה לא סתום. בוא, אני צריך לצאת מים. כן.